מקלצת קטנות. שרונה, את מוכנה? נו, בקצב הזה אנחנו נאחר. נאחר? נאחר למה? או, שרונה, את לא שכחת? לא, טוב, כן בעצם. אנחנו הולכים לתיאטרון. טוב, אנחנו נלך אם אמא תזדרז. שמעתי את זה, יקירי, אני מוכנה עכשיו. יש לנו מספיק זמן כדי להגיע לתיאטרון, אז הכרטיסים אצלך? מובן שהכרטיסים אצלי, יקירתי. כלומר, הם היו אצלי. או, אל תגיד לי שאתה לא זוכר איפה שמת אותם. לא, אני זוכר בבירור ששמתי אותם כאן, על השולחן. אבל הם לא על השולחן, יקירי. כן, אני יכול לראות את זה. בסדר, אני יודעת איפה הם. איפה הם, חמודה? טוב, כשראיתי אותם על השולחן, חשבתי, הם עלולים לעוף מכאן ברוח אם מישהו יפתח את הדלת. אז שמתי אותם במקום בטוח. חכמה. ואיפה המקום הבטוח? לא שם. שרונה, את שכחת, נכון? כן, מצטערת, אמא. אין דבר, אנחנו נאתר אותה מיד. אבל איך? טוב, אנחנו נשחזר את מעשיה של שרונה. אנחנו נעשה שוב את כל מה שהיא עשתה היום, וכך היא תיזכר היכן הכרטיסים. כן, טוב, איך בהם אכלתי את היום? שאלה טיפשית התעוררת. אני מקווה שהמקום הטוח הוא כאן. אנחנו לעולם לא נמצא את הכרטיסים בבלגן הזה. עכשיו, הדבר הראשון שעשית בבוקר היה להתעורר, נכון? כנראה. טוב, את כאן מפני שהערתי אותך, ואת היית בחדר הארונות. מה פתאום בחדר הארונות? שכחתי ללכת לישון כנראה. לא. לא. זה לא כרטיס? רותי! רותי סמרטוטי! מי זאת רותי? הבובה! חשבתי שהיא עבדה לתמיד! נכון, אני זוכרת! רותי הייתה הבובה החביבה שלה! באמת שאלתי את עצמי לאן היא נעלמה! אחר כך הלכת לאמבטיה? לא! אין לה כלום! וטוב שאין, הכרטיסים היו נרטבים! קופסת הביסקוויטים, כמובן, זה מקום בטוח. לא, הכרטיסים לא כאן. פשוט רציתי ביסקוויט. או. שרונה, למה עלית לעליית הגג הבוקר? טוב, זה היה בגלל ה... שכחת. כן. וואו! מה? מה קרה, יקירתי? אני באמת לבשתי אותה? ועוד איך. את לבשת את השמלה הפרחונית הזאת בשעה הראשונה שלנו. אבל לעומת זאת, אני לא זוכרת הכובע. אני זוכרת. ואז ירדת למרתף. מה באמת? אבל מה חיפשתי שם? טוב, אמרת שאת רעבה ורוצה כריך. אבל אנחנו לא שמים את הלחם במרתף. נכון, שרונה, את כנראה שכחת. יפה, יפה, יפה. יקירי? זה המנגנון הישן שלי. מנגנון? של מה? זה מנגנון להרכבת מכוניות. או, אהבתי כל כך לשחק בזה כשהייתי ילד. עכשיו רותי, מכיוון שהיית ילדה כל כך טובה... תדה! איך אני נראה? נפלא. או, זה באמת מחזיר אותי לעבר. או! שרונה, בסדר? כן, ממש מצוין. פשוט... נזכרתי איפה נמצא המקום הבטוח. הכיס שלי. שכחתי. זה לא חשוב. אלמלא שאת עושה את הכרטיסים האלה, לא היה לנו אפילו רבע מהכיף הזה.